היום, היום! אתה תוריד את זה כבר! אמרת את זה! אני לא מבין למה אתה לוקח את זה כל כך לאט וסקסי. תן לו! נראה לי שזה מה שאני עושה היום לפני הטיסה, כאילו מתחת לגשר באיילון. אין יותר זול מזה. שנהג משאית צופה לך, אתה הגשמת את עצמך. רגע, אני מצטער, אבל אתה חייבי לעשות את זה עוד פעם. שנייה. אורי, זה וידאו? אורי, זה וידאו? במעגלים מחפשת את עצמה.